צוות המורים, הורים ותלמידים יקרים. תמה לה תקופה ארוכה ויפה של שיתוף פעולה והמון עשייה. ילדינו גדלו בעוד שנה ואת בית הספר היסודי מסיימים עם בגאווה. בשם ההורים והתלמידים, תודה למנהלת ולצוות המורים, תודה על הנתינה הרבה, על העשייה וההדרכה, על זה שעזרתם, תמכתם ותמיד נתתם עצה. תודה למחנכת הכיתה מורן לוי, מחנכת נפלאה במשך 2 תמימות, אותם לימדת במשך שעות ארוכות. כל נושא לימדת בפירוט והרחבה, בסבלנות, חריצות והמון התמדה. רחבת לב בעלת אכפתיות שופעת, בכל תלמיד בדרכך את הצלחת לגעת. לא חסך במאמץ, מילה טובה ומחמאה, ואנו מרגישים היטב את התוצאה. את לא רק מורה, יש לך אישיות נהדרת, המשיך להיות בת אדם נפלאה ומתחשבת, ומכולנו הרבה הערכה, כבוד ואהבה. סוף זה הוא בעצם התחלה חדשה, ובתום החופשה עולים אתם לחטיבה. ועל כך נאחל לכם המון הצלחה, היו בטוחים בדרך אתם הולכים, ותמיד תזכרו שאנו בכם תומכים. חופשה נעימה וערב מענה לכולם. ערב טוב לכולם. בתיה המקסימה, שאכפת לה מכל ילד, שדואגת ומתעניינת, ושואלת ומכוונת. תודה על שנה פוריה, תודה על הרבה עשייה. 4 שנים שלימדת אותנו, רצינו להנציח בשיר תודה. כעת אנו מסיימים, אז בעיקר רצינו לומר לך תודה. תודה על הפעילויות, העבודות, המשחקים. תודה על תשומת הלב, העבודה והחיבוקים. תודה על המסירות, ההתמדה וההשקעה. תודה על עבודת נמלים. בפתרון בעיות ותרגילים. למדנו והחכמנו המון, התמלאנו בזכותך חוויות כרימון. בזכותך צברנו הישגים מרשימים, בזכותך בילינו כאן כל כך בנעימים. יום יום, שעה שעה, תודה על שנים של הרבה הנאה. בעוד חודשיים נעלה כיתה, מתרגשים לקראת המחר, מוכנים, בטוחים ויותר בוגרים, ובכל זאת בזכותך בעיקר. מאחלים לך חופש נעים, מנוחה וזמן פנוי, תצברי כוחות מחודשים לעוד שנים רבות. תמשיכי בעשייה היפה ובהקניית ערכים, ותקצרי הרבה תורות, תודות וגם שבחים. אוהבים מכל הלב. תודה לנציגות הרקטה. זה ארוך. אני רוצה לאחל לכל התלמידים, כיתה ו'1, ו'2, כמה מילים. על קו סיום שנת הלימודים אתם עומדים, ומבית הספר כבר נפרדים. חלפו להם 6 שנים, שנים של לימודים, מבחנים והמון השקעה. שנים של שמחה, של טיולים והמון עשייה. אז רגע לפני שתזרקו את המחברות והספרים, ורגע לפני שתצאו לחופשה לעשות כיף חיים, בשם הורי הכיתה רצינו לברך אתכם בחופשה נעימה, שתהנו, תבלו ותנהגו בחוכמה. אני מתבקשת להזמין את מר רז, קנצלר, סגן ראש העיר, לשאת את דברו.